ברוכים הבאים למצגת זו על נוסחאות הלוגריתם. אנחנו נתרגל נוסחאות חדשות שנלמד. אם אתם לא מאמינים כי אחת הנוסחאות נכונה ואתם זקוקים להוכחה, ישנם איזה 3-4 סרטונים המתעסקים בהוכחות. אתה נראה איך ניתן להשתמש בנוסחאות הללו. נתחיל בסקירה קצרה. שני צבע ועץ, סליחה. נתחיל בדוגמה הבאה. אם A בחזקת B שווה ל-C, אז דרך אחרת לכתוב את היחס, במקום לכתוב אותו כחזקה, זה כלוגריתם. אנחנו יכולים לומר כי הלוגריתם של בסיס A של C, שווה ל-B. אותו דבר, זה אותו עיקרון, כן? בחזקה אנו יודעים לרוב מה הם A ו-B, מנסים לדעת מה זה C. בלוגריתם אנחנו יודעים מהו A, וכאשר מעלים אותו בחזקה B, שאינה ידועה, מקבלים את C. אז הערכים נשארים אותו דבר, רק הייצוג שונה. עכשיו נלמד משהו מעניין לגבי נוסחאות הלוגריתם. למעשה, זה נובע מהיחס הזה וחוקי החזקות הבסיסיים שלמדנו. ראשית, הלוגריתם של, נבחר צבע עליז יותר לעניין הזה, רגע, הלוגריתם של כל בסיס שנקרא לו כרגע, נגיד B, הבסיס שלנו B, לוגריתם על בסיס B של A ועוד לוגריתם על בסיס B של C, וזה יעבוד רק עם הבסיסים זהים, כן? חשוב לזכור זאת. זה שווה ללוגריתם על בסיס B של כפולה של A ב-C. מה הכוונה וכיצד נשתמש בנוסחה הזאת? ננסה עם כמה תרגילים. יאללה, נחליף שוב צבע למען התרגיל, נבחר בצבע ארגמן, צבע אקזוטי, בסדר גמור, זה יהיה הצבע לדוגמאות. לדוגמה, לוג על בסיס 2 של 8, ועוד לוגריתם על בסיס 2 של 32. ובתיאוריה, אם נאמין לנוסחה שלמדנו, אז זה יהיה שווה ל... תשובה תהיה לוגריתם על בסיס 2 של כמה? לפי הנוסחה של 8 כפול 32. לפחר 8 כפול 32 שווה ל... עכשיו רגע בראש, תנו 240, 16, זה 256. נבדוק אם זה נכון. נבדוק אך לא נחשב הוכחה, נקבל אינטואיציה לגבי העניין. פשוט השתמשנו בנוסחה שלמדנו, אנו בודקים אם זה עובד. במקרה הספציפי שלנו, כאן, עכשיו, לוג על בסיס 2 של 8. 2 בחזקת מה שווה ל-8? 2 בחזקת 3 שווה ל-8, נכון? לכן המשתנה הזה שווה ל-3. לוג על בסיס 2 של 8 שווה ל-3. 2 בחזקת מה שווה ל-32? אם 2 ברביעית זה 16, אז 2 בחמישית זה 32. אז יש לנו 2 בחזקת 5, נכון? אז נכתוב 5. 2 בחזקת כמה שווה ל-256? אם מישהי גאונה מטורפת, היא תדע מיד את התשובה. גם מחשבון יעזור מאוד. התשובה היא 2 בשמינית. ניתן לכפול ולבדוק שזה נכון, אבל תאמינו לי, התשובה היא 8. אם נסתכל, נראה ש3 ועוד 5 שווה ל-8, מעניין. פתרנו את זה בנפרד, והתשובה הייתה 8, אבל גם 3 ועוד 5 שווה ל-8. ממש קסם. שלחלקנו זה ממש ברור. למי שזה ברור, כנראה השיג גם ש2 בחזקת 3 כפול 2 בחזקת 5, נכון? זוכרים מחוקי החזקות? שווה 2 בחזקת, נכון, 3 ועוד 5. זה פשוט חוק החזקות שלמדנו. יש לחוק הזה שם, אבל זה לא ממש משנה. מה שחשוב הוא החוק עצמו. התשובה היא 2 בחזקת 8.
זה בדיוק מה שעשינו כאן, לא כן? בצד הזה היה לנו 2 בשלישית. הלוגריתם הם תחום מעניין מאוד, אך מבלבל בהתחלה. ניתן לראות את ההוכחות בסרטים אחרים, למרות שההוכחה אינה כל כך קפדנית, אבל למרות זאת הם כוללים הסבר מפורט יותר, אך אנחנו אמורים לזכור באינטואיציה לגבי נוסחה זו. כאשר אנו כופלים שתי מספרים בעלי אותו בסיס, אם כופלים שתי חזקות עם אותו בסיס, ניתן לחבר את המעריכים. כנ"ל כאשר יש כפל של שני לוגריתמים, עם בסיס זהה, זה שווה ללוגריתמים אם המספרים מחוברים זה לזה. זה אותו עיקרון, זה פשוט ניסוח אחר. שוב, ישנם סרטים הכוללים הוכחה. נעשה תרגיל נוסף. וואו, לבן כמו... מאוד דומה לתרגיל הקודם שעשינו. יש לנו לוג על בסיס B של A פחות לוג על בסיס B של C. זה שווה ללוג של בסיס B של, נחשו, כמעט אין מקום פה. הנה, A חלקי C. ננסה שוב דוגמה עם מספרים כדי שנבין יותר טוב. לרוב אנחנו משתמשים ב-2 כי זהו מספר פשוט יחסית, אך הפעם נשנה, נעשה לדוגמה לוג על בסיס 3 של, מה נשים? לוג על בסיס 3, נעשתה דוגמה סיסית, לוג על בסיס 3 של תשיעית, פחות לוג על בסיס 3 של 81. לפי הנוסחה שלמדנו אותה, יהיה לנו בסוף מספר גדול מאוד. לוג על בסיס 3 של 1 חלקי 9 חלקי 81. שזה כמו תשיעית כפול 1 חלקי 81. השתמשנו בשתי דוגמאות עם מספרים גדולים מאוד, אבל נו מילא. ולכן 9 כפול 80 זה 720, נכון? אכן. זה 720, כלומר שהתשובה היא 729, לכן זה לוג על בסיס 3 של 1 חלקי 729. וואו, 3 בחזקת מה שווה לתשיעית? 3 בריבוע שווה ל-9, נכון? אם אנחנו יודעים זאת, אז אנחנו יודעים ש... אם 3 בריבוע שווה ל-9, ש-3 בחזקת מינוס 2 שווה ל-9, נכון? החזקה השלילית הפכה אותו, זה שווה ל-מינוס 2. 3 בחזקת מה שווה ל-81? 3 בחזקת 3 שווה ל-27, 3 בחזקת 4 שווה ל-81. לכן יש לנו מינוס 2 פחות 4, זה שווה ל... מינוס 2 פחות 4, זה שווה ל-מינוס 6. רק נוודא ש3 בחזקת מינוס 6 שווה ל1 חלקי 729. האם 3 בחזקת מינוס 6 שווה ל1 חלקי 729? אפשר לכתוב ש3 בחזקת 6, פשוט הפכנו את החזקה, שווה ל-729, השלילית הזאת. מעניין, נוכל להכפיל ולבדוק, אך זוהי התשובה. נבדוק, 3 בשלישית, כפול 3 בשלישית זה 3 בשישית, נכון? וזה שווה ל-27 כפול 27, וזה שווה 729. הצלחנו שוב. ניתן לאשר את התשובה בעזרת מחשבון אם רוצים, והגענו לסוף הסרטון. בסרטון הבא נלמד עוד שני משפטי לוגריתם, כמובן עם הרבה דוגמאות כפי שאנחנו אוהבים.